ברוכות הבאות לפודקאסט אמא, אני אמא, המקום שבו אנחנו מדברות על אימהות, הריון ולידה, בלי פילטרים ובלי פוטושופ. אז נעים להכיר, אני שחר, צלמת שמתעדת את הרגעים הכי מרגשים שיש, מהריון דרך ניובורן, צילומי גיל שנה ומשפחות. ב8 השנים האחרונות פגשתי מאות נשים ברגעים הכי משמעותיים בחיים שלהן. דרך השיחות איתן גיליתי סיפורים מרתקים, מרגשים, מאתגרים, מעוררי השראה, שכולם בסופו של דבר הובילו לרגע הכי מרגש שיש, לאימהות. הפודקאסט הזה נולד מתוך הצורך לשתף מידע אמיתי, לתת חיבוק, לצחוק על הכל, אבל גם להביט רגע על המסע שכל אחת מהן עברה בהתרגשות, ואפילו לשתף בכמה כלים פרקטיים מהחיים שלהן מאז שהן הפכו לאימהות. בכל פרק תצטרפי אליי ולמצולמת שלי לשיחת סלון אישית על הריון, לידה ואתגרי האימהות, כולל כל מה שהן היו רוצות לדעת לפני שהן התחילו את המסע שלהן. אז אם את אמא שבדרך, אמא חדשה או דווקא אמא מנוסה, אני מזמינה אותך להצטרף אלינו וליהנות. טוב, אז אנחנו מתחילות. נכון. ברוכים הבאים. איוש. זה התחיל כאילו כמו שהתחילו הצילומים ברגוע, ואז לאט לאט אנחנו נתרגל. זה הכיוון בדיוק. נכון. נכון? אתה גם איתנו ככה? אולי, אז קודם כל, ברוכה הבאה, כיף שאת פה. ממש ממש כיף לראות אותך. חוזרת. נכון. כיף לראות אותך שוב. גם אותך. עם המתוק הזה בידיים. נכון. אז אני אשמח שתציגי את עצמך בקצרה, תספרי כזה מי את, מה... אז אני ויקי, היינו בצילומים עם דניאל בעלי, אני אפילו לא זוכרת מתי, אבל בחודש שביעי. בסוף דצמבר כזה, נראה כן. לי, נראה לי היית כן. עברת את 30, אני זוכרת שדיברנו על... כי הבטן לא יצאה, ואז היא יצאה בטירוף, וזהו, וזה התוצר. עכשיו יש לך טייטל חדש, את גם אמא. נכון. איזה כיף. נכון. וזהו, ואז שחר הציע שנבוא לצלם פודקאסט, נכון. ולהקליט. אז נעניתי לבקשה. איזה כיף לי. כן. וזהו, זה בגדול, מהמם. בקצרה. מעולה. אז כמו שאמרת, כאילו כבר סיפרת לבד, שבאמת הייתם אצלי בצילומי הריון. נכון. היינו לדעתי כן, עברת את שבוע 30, אני חושבת. דיברנו על זה. נכון. דיברנו כזה לקראת 26, אני חושבת, קבענו, ואז ראינו נכון, שהבטן... הבטן לא יצאה, ואז אמרתי, טוב, אנחנו רוצים את הצילום כמו שצריך. שזה יראה הריון. נכון. ולא בטן המבורגר. אז... עשינו בטיימינג גם מושלם. נכון. היה מהמם, גם נכון. היה מפתיע, כאילו אני שמחתי, תמיד ידעתי שדניאל יזרום איתי על זה. וואלה. כן. זה מפתיע. זה מפתיע, נכון. אני גם הופתעתי, אבל לא ידעתי עד כמה, הוא היה ממש, ושחר תעיד, הוא היה ממש עודד אותי מאחורי הקלעים, וצילם, והיה כזה, עשה כזה סלפי עם כולם. נכון, הוא היה אלוף, נכון, ראיתי שיש לנו את התמונות כזה שעשה לנו מאחורי הקלעים, הוא ממש עשה לך תיעוד כמו שצריך. והוא ממש נתן לי להרגיש בנוח. איזה כיף. זהו, אז בהתחלה באמת הרגשתי כזה, והייתי קצת ביישנית, וצריך להבין איך אתה מצטלם, ואיך זה מרגיש לך נוח. כן. ואז ברגע שזה זרם, זה זרם לגמרי. נכון. השתחררת ונגמנת פה. נכון, נכון, אבל לראות את זה מהצד זה עדיין מצחיק, כאילו. כן? כן, כי פתאום אני מסתכלת על עצמי, יש משהו בזה שאתה לא רואה את עצמך במראה כמו שמצלמים אותך מהצד. נכון, נכון. ואז פתאום כשאת רואה את עצמך מהצד זה כאילו, וואו, ככה נראית הבטן מהצד, ככה נראית הבטן מאחורה, כאילו ככה כל השילוב נראה. אז זה כן, נכון, אני תמיד זה רגילה כן היה מפתיע. כן, אני תמיד תוך כדי תנועה מראה את התמונות, ואני רגילה שבפעם הראשונה שאני מראה, אז תמיד יש את השוק הזה, אוקיי, אז ככה זה נראה. בדיוק, בדיוק. כן, בהיריון זה ממש משמעותי. אבל שחר הוציא אותנו מעולה. תודה. ממש. זה הרבה אתם, את יודעת. כן. לא, אבל גם ממש כאילו כיוונת אותנו, נתנו הרגשה טובה ונוחה וכיפית. כיף לשמוע. כן. באמת. וגם, אני גם כתבתי לך את זה, שחיפשתי כאילו כל מיני צלמות הריון, ובאתי אלייך כי ראיתי שיש שם תמונות גם של נשים שהן לא דקיקות וקטנות וקוקטיות, אלא כאילו גם עם כאילו שכן יש להם משקל ושכן מלאות ושכן כאילו לי בתור מישהי מלאה ומישהי שתמיד, אין מה לעשות, גם במיוחד בהיריון, כאילו הגוף עובר שינוי ואתה צריך לקבל את זה רגע.
אז זה נתן הרגשה טובה שכאילו את גם מעלה לא רק נשים קטנות שכאילו במרכאות אני אומרת שזה יוצא פוטוגני, אלא שכאילו יש שם נשים מכל המידות, מכל הסוגים, זה היה ממש ממש חשוב לי, וברגע שזה קרה כאילו באותו רגע סגרתי, גם לא חיפשתי מישהי, לא דיברתי עם אף אחת אחרת, כאילו חיפשתי בדיוק את מה שאני אוהב, וזה השתלב לגמרי. איזה כיף. אני זוכרת באמת שכתבת לי את זה, ואני יכולה להגיד לך, אפילו אני כאילו לא כצלמת, כלקוחה. לי יוצא הרבה פעמים לחפש, אפילו סתם, אח שלי התחתן, והגיע מאפר, והגיע מהצוות שיער, וסיימנו להתארגן, ואז את רואה שאת מי מצלמים כזה, את המלווה שנראית הכי כזה כוסית נקרא לזה, ואת הקלה, וכאילו, ואם את נראית קצת פחות, קצת יותר צ'אבית, קצת זה, אז כאילו, אז אין מקום, ובטח שלא נפרסם, ובטח שלא נעלה, ואם את תגיעי אותי, אז תגידי תודה, אם אני בכלל ישתף את זה אצלי. נכון. ולי זה מאוד מאוד קשה, וזו הסיבה שכאילו, מבחינתי אין דבר כזה שתגיע אליי לקוחה, שתסכים לפרסם, כן? זה גם אישיו, לא כולן מאשרות, אבל כאילו ממי שמאשרת, מבחינתי אין סיכוי שאני לא מעלה מישהי אצלי בעמוד, זה לא משנה אם היא במשקל עודף, אם היא סופר עזה, אם היא לא יודעת מה, כאילו. ברור, כי זה כאילו, אני לא מבינה את הגישה הזאת, כי בסופו של דבר בחרו בך בתור איש מקצוע. כן. אז מה זה משנה איך היא נראית? נכון, אתה מסכים. הוא ממש מסכים איתנו. אז זה לא משנה, אתה כאילו, אתה צריך בסופו של דבר להגיד תודה שבחרו בך בתור איש מקצוע. חד משמעית. מבחינתי זה גם כאילו, יש לי את המקום להראות שאני יודעת לייצר עם כל אחת את הבוק הכי יפה שיש. כאילו זה לא משנה איך את נראית. אני באמת... זה הרבה יותר מקצועי בעיניי מכל דבר אחר. וגם אני באמת, שאני יושבת מול התמונות אחרי זה, וגם כשאת יודעת, בשטח אני מצלמת ואני כזה, וואי, איזה יפה, וואי, איזה תמונה יפה, וכאילו, אני באמת מאמינה בזה, אני באמת רואה את היופי בכל אחת. ואני חייבת להגיד ששחר באמת כאילו אומרת את זה כל הזמן, איזה יפה, את זה מהממת, את זה בהתחלה לא נעים, עד שזה נטמע. עד שאת מבינה שזה יפה. ואז את מבינה, למה נפתח לי פתאום בצילום. בסדר, קודם כל אני אף פעם לא אומרת סתם, זה אני באמת אגיד. אני אומרת את זה מכל הלב, ואני באמת רואה את זה, ובאמת כאילו, אני גם זוכרת שצילמתי אותך וכזה, גם ראיתי את העיניים שלך ואיך שהתמקמת וכזה, ככל שהשתחררת אז כזה, זה הרגיש הרבה יותר, זה כאילו דניאל ברור שהוא אף מאחוריי, הוא כזה עמד וצילם אותך והתלהב. במיוחד עם ההלבשה תחתונה, שכאילו אתה יוצא, ואתה צריך ללכת, יש מרחק מהדלת עד למסך, עד לרקע. ואז זה כאילו, אני לא יכולה להסביר את זה, זה כאילו מרגיש שזה קילומטרים, וזה באמת עניין של כמה צעדים. וגם דניאל נתן לי את ההרגשה הזאת, אבל גם את, זה כאילו ממש, שאם לא הייתי רואה את התמונות האלה בפיד, אני לא יודעת אם הייתי כאילו באה, כי הייתי אומרת, טוב, צריכה אולי לחשוב, או אולי, כאילו לא יודעת כמה אני ארגיש בנוח עם צלמת, או צלם שכאילו רואה בזה איזשהו פגם. במשקל או בעודף משקל, עכשיו זה בסדר, יש המון מידות והמון מימדים, זה לא, אף אחד לא בא פה כאילו לרדת לא על זה ולא על זה, אבל כאילו כן צריך להציג את הכל. זה... כל מה שאת אומרת זה נכון. נכון. אז צריך, כאילו זאת הדרך לנרמל את זה. חד משמעית. ואני חייבת להגיד משהו שעוד אמרת שהוא דווקא לא כזה מתעכבים עליו, אבל ממש חשוב, שאמרת שכאילו דניאל סופר הרים לך וזה, יש המון נשים שמגיעות לצילומים, שהנה, היום הגיעה אליי מישהי שדיברה איתי לפני שבועיים, והיא אמרה לי כזה, טוב, זה נורא רצתה התלהבה מהתמונות, רצה לסגור, ואז אמרה לי, טוב, אני אעדכן אותך, אמרתי להם אחרי מה קורה, רוצה שנתקדם, אמרה לי, תשמעי, אני לא יודעת אם בא לי לזרום, אני צריכה לשכנע אותו, טוב, וכזה, כשאומרים לי זה, אני מבינה שכנראה לא יקרה, והיא שלחה לי לפני יומיים, אמרה לי, יש מצב, אנחנו כן סוגרות, כאילו, אני הצלחתי לשכנע את בעלי. ויש לי הרבה פעמים שנשים מגיעות לצילומים. לבד. ולא לבד, אבל כזה, הן כן מצליחות כזה לשכנע את בעלן, ואז הוא כזה מאתר ספה, מתיישב, הוא עם הטלפון, ואז אני מוצאת את עצמי, גם מרגישה צורך קצת להרים אפילו פי 2, כי כאילו סתם יוצאת עם הלבשה תחתונה, והוא לא מסתכל, הוא לא עם הטלפון, כאילו, יש משהו ממש חשוב בזה, שהבן זוג שלך שפה איתך נוכח, כאילו ממש ירים לך ויתלהב מאיך שאת נראית, ואני תמיד כזה מאושרת בלב שאני רואה את זה, כאילו, שממש, אני אמרתי לכם גם, כאילו, איך רואים את האהבה ביניכם, וזה גם למה שאלתי את דניאל, כאילו, מתי הכרתם ואיך הכרתם, כאילו,
ממש זה הורגש וזה סופר חשוב, הנה את אומרת גם כאילו בביטחון שזה נתן לך בצילומים. כן, ממש. זה סופר קריטי. הוא ממש הרים לי, ממש מהצד, זה היה, הוא צילם, וזה היה באמת, זה היה מדהים. רציתי גם לשאול אותך איך הייתה לך בכללי החוויה של ההיריון. אני זוכרת שאני כן הרגשתי אותך כאילו יחסית סבבה וכלילה, לא היה איזה משהו. ההיריון היה סבבה וכליל ולא היה, כאילו הכל היה בסדר וזרם. כן, לא היו איזה שהן בעיות כזה רפואיות או משהו. וככה גם כאילו כל מהלך ההיריון. איזה מדהים. כן, דווקא הייתי מופתעת, כי אני כאילו כן בן אדם כאילו מלחיצים אותך בהורמונים שאתה תהיה עצבני וזה, וכאילו אמרתי יו שיט, כי אני יכולה להיות עצבנית, אבל דווקא זרה ממש, כאילו הייתי סופר שמחה וחייכנית, וצחוקים וכיפים, ואני גם מרגישה שהוא יצא ככה, כאילו יצא רגוע ושלב וחייכן ממש. אני מאמינה שזה מאוד משפיע. ממש, ממש. זה עובר, האופי והשלווה שכאילו יש לך במהלך ההיריון, לדעתי כאילו זה כן עובר הלאה. ואני גם רואה את זה עליו, הוא באמת ילד סמיילי ואושר. זה כן. גם אתם כאלה אבל. כן, הוא פשוט, הוא כאילו הכניס אותנו להורות בצורה רגועה. זה יפה. כן, טפו. איך זה היה לכם בשילוב עם המלחמה וכל המצב וכל הלחץ? זה היה הזוי בהתחלה. כי במלחמה, כל מבצע אחר, אתה לא חושב על עצמך, כאילו אתה לא חושב, אתה חושב על עצמך, כן. אתה לא חושב על עוד מישהו, נכון. ופה הייתי בהיריון, אמרתי אוקיי, כאילו, אני כבר לא חושבת רק על עצמי, יש לי עובר לדאוג, אז פתאום כל הזקה, זה היה מלחיץ, עכשיו, כן. בהרצליה לא היו הרבה הזקות, אז זה היה בסדר, כן. אבל אני זוכרת את היום שבת, שכאילו אתה יורד ב6:30, ואתה אומר כאילו מה קורה, מה קשור הזקות, ועכשיו פתחנו טלוויזיה ישר, אפילו בטלוויזיה אני לא אשכח, היה טל מוסרי, מנחה איזה סדרה, כן, לקח כי המון אף אחד לא הבין מה קורה, כן. עד עכשיו אני חייבת להגיד שחזרנו לישון בערך ב7 כזה, גדול. חזרנו לישון, ואז התעוררנו ב10:30, כל הכבוד לכם, כל הכבוד לכם. נכון, אנחנו ממש באמת. חסכנו שעות שינה, זה לא עזר. זה לא עוזר לחסוך שעות שינה, הם יהיו חסרות גם ככה. אבל, ואז פתאום אני מסתכלת בוואטסאפ, ואני רואה את העדכונים של מה שקורה, ואז אני יורדת למטה להורים של דניאל, כי באותה תקופה גרנו אצלם, ואז דליה, אמא שלו אומרת לי, כן, יש חטופים. אמרתי לה, מה זה חטופים? כאילו... מה זה המילה הזאת? כן. קשורה. אמרתי, כן, הייתה חדירה של מחבלים. אמרתי, טוב, בסדר, בטח כאילו עשו עם זה משהו. אז היא אומרת, לא, ויקי, כאילו, המצב קטסטרופה. הם הגיעו לסדרות, הם הגיעו לאופקים, הם הגיעו... ואתה לא קולט בהתחלה. את היית אז באמצע ההיריון? זה היה, כן, זה היה אוקטובר. זה היה חודש חמישי. כן. כן, ממש אמצע. אבל כאילו עדיין היה איזה, בגלל ההיריון, אתה סוג של מתנתק כדי לשמור על הילד, כדי לשמור על המצב רוח, כדי שזה לא ישפיע עליו. כן. אתה מבין, אבל אתה בוחר לא להתייחס לזה כמו שהיית מתייחס אם לא היית צריך לשמור על משהו שהוא בסוף כאילו יותר חשוב מהכל. נשמע לי ממש קשוח לעשות דבר כזה, כי תשמעי, עכשיו אנחנו כזה חיים את זה, אבל אני חושבת אפילו על החודש הראשון, זה היה חודש שלם, שגם היו פה אזעקות, וגם לא ידענו מה קורה. אני זוכרת את עצמי יושבת בבית, אני ברחתי מפה להורים שלי, וישבתי בחדשות, ובאיזה 12-1 בצהריים ראו כתב עזתי מדווח שהנה הם כבשו איזה קיבוץ, ואני מסתכלת עליהם שלי, ואומרת לה, אמא ככה, כאילו זה מה שנקרא לכבוש, אנחנו מכירים את זה מהשיעורי היסטוריה, פתאום אני כזה רואה בטלוויזיה, כבשנו חלק בישראל, אני כזה, ככה נראה כיבוש, זהו. עכשיו, אתה רגיל גם בהפך, שישראל היא זאת שמחזיקה באיזשהו שטח, ואתה בטוח עם זה, כאילו, אתה לא, זה לא עובד הפוך, כאילו, אתה לא, אין לך את התחושה של מישהו בא וכובש אותך, זה מטורף. וגם אני לא חושבת שאנחנו רגילים לאלימות הזאת ולדברים האכזריים האלה, זה לא משהו שאנחנו מכירים בכלל. זה לא נקלט, זה לא נקלט שכאילו מישהו שאתה יכול,
אתה צריך לקרוא לו בן אדם כי זה מישהו בגוף, לא בנפש, אבל יכול לבצע דבר כזה. זה מטורף. כאילו איך זה יכול... אני חושבת על כל האימהות, באמת כאילו, הסיפורים של אימהות עם ילדים בני חודש, חודשיים, שיילי, אם את שמעת סיפור של זה, כאילו, אימא'לה, איך אפשר... להישאר לבד ככה, או ללדת כשהבעל חטוף. זה גם, זה תעצומות נפש מטורפות. אתה צריך להבין שבלידה אתה גם ככה במצב מאוד רגיש, ויש איזשהו חוסר שליטה, ואתה לא יודע מה הולך לקרות, ולכנס לשם את כל הכוחות האלה, כשאתה, בסופו של דבר יש לך בעל ששותף איתך ליצירה הזאת, והוא לא שם כדי לראות את זה. כן, זה ממש, יש סיפורים כל כך, כזה, מרגיש לי מעל ההיגיון, כל הסיפורים האלה. וכאילו מה שרציתי להגיד עוד, אנחנו תמיד בטוחים שכאילו שצה"ל יהיה שם, ואתה מרגיש בטוח, כי בסוף אנחנו חיים באיזשהו מקום מאוד, מאוד לא בטוח. ביום יום אתה לא מרגיש את זה, אבל פתאום כשזה קורה, ואין לך, כאילו מי שהציל אותך, זה, כאילו אז אתה מתחיל לחשוב, ומה אם זה היה קורה לי כזה. כן, אני חושבת שזה ממש שינה לכולנו את התודעה, וגם את המחשבה כאילו על הדברים הכי יומיומיים, כאילו אם אני יוצאת עכשיו מהבית וקורה משהו. אני יוצאת מהבית ואני אומרת, אוקיי, אם בא מחבל, מה אני עושה? כאילו, אני לוקחת את רועי, לאן אני רצה, כזה. כן, זה ממש... ואז אני אומרת, אלוהים, איך הגענו למצב שאנחנו צריכים לחשוב על זה? ממש. אני פתאום אמרתי למי אני מתקשרת, אני מתקשרת קודם להורים שלי, אני מתקשרת למכבי אש, אני מתקשרת למשטרה, אני מתקשרת לא יודעת מה, למישהו שגר, כאילו, את באמת מנסה להבין מה אני עושה במצב כזה. זה מצב... באמת תקופה מטורפת. אבל שאלת איך עושים את זה ואיך זה בשבילם. בסוף זה בשבילם. מונה. את יודעת. מה? יש לך את הטריקים איך להרדים אותם. זה ניובורן בכל זאת. את אומרת כאילו את כבר מוכנה כשזה יהיה אצלך, לא תלחצי, מכל מידה, מכל סוג, מכל גיל. אני תמיד תוהה מה יהיה כאילו כשזה יהיה שלי, כי נגיד אני, תשמעי, מגיעה לפה אימא עם ילד בן 6-7 ימים, אני לוקחת לה אותו מהידיים והופכת ומסדרת וזה. נכון. ואני כאילו מרגישה כבר ממש בטוחה לעשות את זה, אני, בראש שלי אומרת, יש מצב שאני גם באיזשהו מקום יודעת דברים יותר ממנה, כי היא פעם ראשונה, עוד פעם, כשאני התחלתי לא ידעתי כלום, אבל עכשיו כן יש לי את הידע ואת הניסיון. ואומרת לעצמי, מעניין איך זה יהיה כשאני אהיה אימא, כי אני כאילו לא רואה את עצמי מחלקת את הילד שלי לכל ידיים שבאות. אבל הידיים שלך כבר יודעות איך לעשות את זה. נכון, כן. זה קטע כי רועי, אני צריך לספר גם איך הוא נולד והכל, אבל הוא היה שבוע בפגיעה, הוא לא נולד פג בכלל, אבל היה לו איזושהי בעיה בסוכר, ובשבוע הזה הוא היה בפגיעה, והם החליפו לו חיתול והכל, ואני ודניאל כאילו מסתכלים, לומדים, לוקחים המון מידע, כאילו ממש. ואז ברגע שאני הייתי צריכה להחליף לו טיטול בפעם הראשונה, אז שום ניסיון מהצד לא עזר, כי אני עומדת שם, מתחילה להזיע, ליטרלי, היה לי זהה מרוב שאני כאילו רגע שנייה, אני מרימה את הרגל יותר מדי, פחות מדי, הוא זז לי מה אני עושה, כזה. כן, זה כל הדברים האלה, מה זה מלחיצים בהתחלה? אתה באמת לא יודע, אבל זה, הוא הכניס אותנו להורות בצורה מדהימה. איזה יפה. ממש. כאילו תמיד אומרים לי, איזה רגועה את ואיזה זה כן, הוא. מאוד רגועה. זה לא אני, זה הוא כזה. בסדר, זה גלגל כזה, את יודעת. נכון, ואז הוא מאפשר לי ולדניאל להיות כאלה. איזה יופי. אבל זה גלגל, כאילו זה את רגועה, זה משדר לו ביטחון, ואז הוא יכול להיות רגוע, וכשאת רואה שהוא רגוע, אז יש לך את היכולת להיות רגועה, וכאילו... זה קטע כי אני גם מרגישה, בגלל שאני מניקה, אז אני מרגישה, אם פתאום לא נוח לי באיזושהי סיטואציה, או אם אני צריכה להניק בחוץ, או משהו כזה, אז אני רואה שגם הוא לא נוח לו. זה כאילו ממש שובר לה, ואם אני טיפה יותר כזה... בתחושה הלא נוחה הזאת, אז אתה נהיה טיפה יותר קצר, וטיפה יותר כאילו לא נוח לך, אז אני מרגישה את זה כאילו גם עליו, ואז אני אומרת, איך הם קולטים הכל. תחשבי איזה גדול זה, כאילו החיבור שלו אלייך, כמה הוא עוצמתי, וכמה הוא כאילו הוא שורשי, אין... נכון. זה משהו שבאמת אי אפשר להסביר, הצורך שלהם באמת באמא, בחום שלה, במגע שלה, בריח שלה, זהו, אז אני אספר לך עכשיו, את ממש מקשרת את זה לסיפור לידה. אני הגעתי בשבוע 41 לאיכילוב לביקורת, ואז השאירו אותי כבר לזירוז. ואז בזירוז נותנים פרופס, זה כמו כאילו, הוא מפתח צירים,
כשאין פתיחה ואין תנאים ללידה, שזה מה שהיה לי, כי הוא ממש לא רצה לצאת, היה לו ממש כיף בפנים, אז נותנים איזשהו זרז כזה, זה היה ביום שבת. ביום ראשון, כבר מהבוקר התחלתי להרגיש לא טוב מעבר לצירים. היית בבית חולים? כן, משאירים אותך בבית חולים עם הזירוז הזה, ואז התחלתי לפתח שפעת, כן, עלה לי החום, ממש, הוציאו לי את הזירוז, הכל, הכניסו אותי לבידוד, זה גם כאילו סיטואציה הזויה, כי בסוף אתה עם עוד יולדות, אתה לא רוצה להדביק אותם. כן. זה היה ביום ראשון, ביום שני כבר הוציאו אותי לבידוד עם עוד מישהי, שגם לה היה שפעת, בחדר באמת פיצי לכל הדעות, אין שם, במיוחד עוד עם שתי נשים שלא מרגישות טוב, זה היה ממש סיוט. ואז יום שלישי כבר עלינו לחדר לידה. עכשיו עלינו בשעה 3. בצהריים, כשמהבוקר מבטיחים לך שאתה עולה, ואתה מת כבר כאילו, טוב די תשחררו אותי מזה, כי זה כבר כואב, הצירים מרגישים את הצירים, הכל. ואז כשעלינו לחדר לידה, אז כמובן הפידורל, הדבר הכי מדהים שיש, באמת מה3 ימים האלה, זה היה פעם ראשונה שאני כאילו, יש איזשהו נחת כזאת, כי אתה באמת לא מרגיש, זה מדהים. ואז לאט לאט כזה עוברות השעות, ושוב פעם עלה לי החום, והלידה לא התקדמה והכל, בסוף זה נגמר בקיסרי חירום. די. כן, אחרי כל הימים האלה. אבל אני חייבת לציין, אני שנייה אעצור את זה פה, בסופו של דבר כאילו עושים את מה שצריך. אני לא באתי עם איזושהי תוכנית לידה מסודרת, ולא אמרתי אני רוצה רק טבעי, או אני רוצה רק לידה רגילה, מה שצריך לעשות נעשה, בסוף כאילו זה לא אנחנו, זה בשבילם. ואז עשינו את הקיסרי, ומה שקורה בקיסרי זה שמוציאים את הבעל עם הילד, כן, אם הכל בסדר אז לא, אבל אצלו היה לו קצת קושי בנשימה, אז היו צריכים להוציא אותו. וזה משהו שידעת לפני? כאילו ידעת שאם עכשיו הוא יצא עם דניאל אז כאילו משהו כנראה לא בסדר או שלא ידעת? ממש לא, ממש לא. אני נשארתי שם. עכשיו המילדת ברגע שנכנסתי ב3 זה תחילת משמרת של מילדות, והיא נגמרת ב11 ורועי נולד ב10:50 בלילה. אז כן, אז היא אומרת לי יאללה ויקי אני רוצה שכאילו לילד אותך. אז ברגע שלקחו אותו, אז המילדת אחרי כמה דקות נכנסה והיא אומרת לי ויקי הכל בסדר, הוא בסדר. ואז אמרתי הנה מרינה, כאילו עברנו את הלידה ביחד והכל. עכשיו כשהיא אמרה לי הוא בסדר, אני כאילו מבחינתי כן, עשו לו את הבדיקות, הוא בסדר. הוא שמעת אותו בוכה, כאילו הכל היה... כן, הוא כאילו יצא עם איזה קרקור, אומרים לך הנה קחי תראי את התינוקית, טק, ומעיפים אותו לחדר ליד. שתמיד בקיסרי חירום מחכה רופא ילדים, ובשלב מסוים דניאל לוקח אותו, ואז הוא רואה כאילו שהוא מכחיל, ונהיה כזה סמרטוטי, כי אין טונוס, אין דופק, אין כלום. מה את אומרת? כן, אז עשו לו החייאה קצרה, אבל כן, ודניאל, תראה איזה מלך, הוא לא סיפר לי, כי הייתי ב-48 שעות בידוד ממנו, אז גם ביומיים הראשונים בכלל לא ראיתי אותו. הוא לא היה עליי, לא כלום. איזה טרור. כן. זה לא שהוא לא סיפר לך? והוא לא סיפר לי, הוא רצה שאני אראה אותו פעם ראשונה, כאילו אחרי הבידוד, שהוא יהיה עליי, שאני אראה שהוא בסדר, והוא כל הזמן אמר, לא, היה לו קצת קושי בזה, היה לו קצת עכשיו, כאילו, לא, אתה לא מבין בהתחלה שלא אומרים לך. ואז הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך שכאילו, כשהוא נולד, אז לא היה לו אוויר, ולא היה לו דופק, כאילו עשו לו החייאה, עם כזה, עם מכשירים, וגם אז את לא קולטת, עד שכאילו, הוא לא מספר שוב ושוב ושוב. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? בלידה זה מין, אני לא יודעת אם זה רק אצלי, או שזה איזשהו כוח אימהי כזה, שאתה אומר, בסדר, זה מה שקרה, אז הייתי 3 ימים בטרום לידה, לא היה קל, לא היה זה, אבל כאילו זה מה שצריך, זה מה שעושים, הכל בסדר, העיקר שהוא בסדר, אני בסדר, ואז הוא מספר לחברים את הסיפור, ואז הוא מספר שוב פעם ושוב פעם, ואז אני קולטת מה עבר בלידה הזאת, שהייתי 3 ימים, יומיים עם חום, לא מרגישה טוב, עם צירים,
עם שפעת, כאילו חום שעולה בחדר לידה, קיסרי חירום, כאילו פתאום אני קולטת, וואו, אוקיי, היה פה איזשהו אירוע, אבל גם זה איזשהו גישה של, כאילו זה מה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות בשביל שהוא יצא בריא, ועובדה זו הייתה החלטה נכונה, כי בסוף, כאילו אנחנו לא יודעים מה היה קורה אם הוא היה נשאר בפנים, והייתי אומרת לו, אני רוצה רק לידה רגילה, אז בסוף אני חושבת שצריך, אם שאלת כזה טיפ לאמא שהולכת ללדת בקרוב, זה פשוט לזרום עם הצוות הרפואי, כי בסוף הם יודעים הכי טוב. כן. המטרת על שלהם היא שתציא עד בריאה והילד בריא. כאילו אז גם לפני שהציעו לי את הקיסרי, אז אמרתי רגע אני רוצה לראות אולי בוא נראה אם הלידה מתקדמת. ברגע שהם אמרו שכאילו ויקי את נשארת באותה פתיחה וזה לא זז, אז אתה זורם, אתה כאילו אין מה לעשות, אתה לא אישו בסיפור, יש פה איזשהו משהו שבשבילו באת. כן. אני זוכרת שהייתי בהכנה ללידה, אז המיילדת אמרה כאילו, תהליך הלידה הוא לא המטרה, המטרה בסוף היא הילד, שתצאו ביחד, אז בסוף אם משהו לא קורה כמו שאת רוצה, בסדר, אז יש עוד לידה קודם כל. זה טוב, אני חושבת שזה טוב ממש שהגעת כאילו בשחרור לדבר הזה. נכון. כי כשאת מגיעה, אני פוגשת הרבה הריוניות שהן מגיעות, שהן מאוד יודעות מה הן רוצות, נכון. וכל דבר קטן שהן כאילו משתבש, או לא קורה לפי איך שהן רצו, מאוד גם מקשה עליהן באותו רגע, אבל גם כאילו, את יודעת, כשאת מדברת בדיעבד על חוויית הלידה, היא לא זכורה כמשהו טוב, כי היא כאילו ציפית למשהו מאוד מאוד מסוים, רפואית, כנראה שלא היית יכולה לעשות את זה. עכשיו, אני גם בן אדם כזה, זאת אומרת, אם אני רוצה ומחליטה שזה יהיה בצורה מסוימת, אז אני רוצה שזה יהיה ככה. וידעתי שבגלל, קודם כל זה לידה ראשונה, אתה לא יודע מה קורה, אתה אף פעם לא חווית דבר כזה. זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד זה מה שאני רוצה, כי אני לא יודעת מה הולך להיות, אז איך אני יכולה להגיד את זה. ואני חושבת שזה היה הצעד הכי חכם שעשיתי, של לבוא ולעשות מה שצריך. ושהצוות הרפואי, כאילו, בסוף, אתה יודע שהם שם לטובתך, אף אחד לא בא לזרז אותך למשהו או משהו כזה. זה טוב שהרגשת ככה. כאילו, כן, נגיד בכנות שיוצא לי לשמוע לכאן ולכאן. יש כאלה שאני, קודם כל, הריון ראשון, המון פעמים, יולדות ב-41 ו-42, וזה קורה הרבה, וכולן אומרות כזה, כאילו בטוחות שהן מגיעות לשבוע 40, וזה התאריך לידה, ואז הן מגלות שהעולם אחר. אבל יש הרבה שמגיעות לבתי חולים ומקבלות זירוז, וזה לא קורה, וזה, תשמעי, זה גם משגע, גם, כאילו, נפשית זה משגע, קראו לך, הנה, תעשי זירוז, מחר את עם ילד ביד, ואת לא. אתה לא. כן. אתה ממש לא. וגם זה משגע את הגוף, כי באיזשהו מקום את גם אומרת לעצמך, כאילו, יש הרבה רעיונות שאומרות, וואלה, כאילו, כנראה אם ייקח לו עוד שבוע, הוא יודע מתי פיזית הוא צריך לצאת, כאילו, הוא מרגיש את זה, כנראה שהוא צריך את עוד כמה ימים האלה. נכון. ויש גם פחד בלקבל את הזירוז ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו מחליטה בשביל הגוף שלי ובשבילו, שזה הזמן לצאת. דניאל היה מאוד ככה, כאילו היה מאוד, בואי ניתן לו את הזמן שלו, בואי, כאילו, נראה מתי הוא יצא. עכשיו, ככל שעובר הזמן, בשבוע 41 פלוס 3, ההמלצה היא לילד. אז אני הגעתי ב-41, ודניאל אמר, הנה, הוא לא רוצה לצאת. עכשיו, היה לו טוב. היה לו ממש טוב. אבל גם יש איזשהו חשש שבגלל יש דבר כזה שנקרא מים מקוניאליים, שזה ברגע שילד עושה את הצרכים שלו, שהוא עושה קקי בפעם הראשונה ברחם, זה סביבה שהיא לא סטרילית ולא נוחה לו. ואני ידעתי שזה מה שיהיה, כי הוא כבר גדול, הוא כבר היה צריך לצאת. והוא גם נולד גדול, הוא נולד 4 קילו. אז הייתה המלצה כאילו לזירוז הזה מלכתחילה. אז ברגע שהוא הבין את זה הוא זרם, אבל גם הוא העדיף שזה יהיה ברגע שהוא רוצה, ושברגע שנוח לו והכל. יש משהו בזה, כאילו, אני כל הזמן חושבת על כל כך הרבה דברים שאנחנו היום, 2024, וכזה, יש מיליון שיטות לאיזה אוכל לתת לילד, ואיך לילד, וכל הדברים האלה, ואת אומרת, כאילו, בואי, לפני 100-200 שנה, מישהו ידע מה זה מים מקוניאליים, מישהו ידע מה זה להוסיף תוספים באוכל, כאילו, היה חלב ואם, היה לידה כשהאמא קוראת ללדת, כאילו, נכון, וזה עבד, זה עבד, כאילו, הכל היה סבבה. נכון, אתה חושב על זה גם. אני תמיד אומרת, כאילו, איך יסתדרו פעם, כאילו, איך, לא יודעת, איך ידעו שצריך להוציא שיליה אחרי זה, סליחה, זה כאילו נכנס ממש לעומק, אבל איך ידעו את הדברים האלה? ועובדה, הם הסתדרו אז היום פי כמה וכמה. חשבתי על זה גם שאמרת לה להחליף חיתול,
שאת רואה כאילו, את אומרת, זה כמו, לא יודעת, זה כמו כל דבר שהוא חדש. אני חשבתי על זה, נגיד, סתם שהתחלתי ללמוד נהיגה, אמרתי, כל בן אדם הכי דפוק שיש, יודע לסובב את ההגה וללחוץ גז וברקס, וכל כך הרבה אנשים בעולם הם מורים, והם כאילו עושים את הפעולה הזאת, ויש משהו כאילו, כשאת מגיעה לדבר הזה בחשש, כזה, אוקיי, להרים כאילו 30 סנטים לגובה, אם אני ארים ככה זה יפגע בו, כאילו... נכון. הגעה לתינוק ראשון היא הרבה יותר מלחיצה, אין מה לעשות. וגם באמת כאילו הוא היה שבוע בפגייה כי לקח לו זמן עד שהסוכר התאזן, ואת רואה את זה, כאילו אני מסתכלת ואני אומר, אוקיי, היא מחליפה, היא ככה עושה, ככה עושה. זה היא מביאה לו אוכל ככה וככה. ואז כאילו כשאת באה לעשות את זה, זה ממש לא, אוקיי, אז ככה וככה היא עושה. לא, את עושה את זה, והוא שנייה זז, ואז הוא פתאום עושה פרצות, אוי, אולי עשיתי משהו לא טוב. אבל זה באמת, כאילו, זה כמו כל דבר חדש, אתה לומד, ואז זה על אוטומט, ככה רץ. אני עושה את זה בעיניים עצומות ויד אחת. ממש, זה רץ ממש. איזה כיף. ומה שרציתי להגיד, זה התחיל מזה שהאימהות, והם מרגישים אותנו והכל, וזה הטבע. דניאל עבר ב-48 שעות האלה שלא ראית אותו, הוא לא היה רגוע בחיים כמו שהוא היה, בשנייה שהרמת אותו עלייך. מה אתה אומר? כן. עכשיו, אני לא יודעת, אני לא יודעת מה היה ב-48 שעות האלה. אני מאמינה למה שאתה אומר. כן. ואז, ואתמול, או כל פעם שהוא טיפה בוכה, עכשיו, דניאל אבא מדהים, הוא מאוד מעורב, הוא היה ב-48 שעות האלה איתו כל הזמן. אבל הוא עדיין, כאילו, עדיין אמא זה אמא, וכאילו ברגע שהוא בוכה, ואני אומרת לדניאל, תחזיק אותו ככה, כמו שאני מחזיקה, תעשה ככה כמו שאני עושה, ברגע שאני לוקחת אותו, הוא נרגע בשנייה. כן. וזה, כן, אין מה לעשות, זה משהו כנראה הטבע יותר חזק מהכל. כן, זה כאילו, זה פשוט הכי טבעי, זה ההסבר הכי, כאילו, נכון. מדברים על זה שהם ממש מריחים, כשהוא מריח אותך, הוא יכול לפתח רעב, כאילו, נכון, הוא מריח את החלבים ואת הכל, והוא מרגיש את הדופק שלך כשהוא עלייך, ואת החום שלך, כאילו, הוא ממש... כאילו, פשוט מחובר אלייך, פשוט כבר לא בחבל הטבור, אבל... זה מצחיק, כי ברגע נגיד שדניאל איתו ואני, לא יודעת, הולכת לישון רגע, ודניאל שומר עליו, איך שאני קמה, אני רק עוברת לידו, הוא מתחיל כבר להתקרקר ולהתעורר, כי הוא מריח. הוא מרגיש את אמא שלו. הוא מרגיש, ממש. איך זה? את כאילו, כבר קיבלת לעצמך את המושג אמא? כאילו, את מרגישה את זה? לא. אני מגדירה את זה בהתחלה, עכשיו כבר יותר, כי הוא יותר מגיב. אבל בהתחלה אתה כמו משרתת שלו. הוא צריך פיפי, הוא צריך קקי. נראה לי שזה גם כל ההמשך של החיים. כן, יכול להיות אוכל, את מביאה לו אוכל. הוא בוכה, את בודקת מה. ועכשיו כשהוא טיפה יותר מגיב, והוא צוחק, ומחייך, אז אתה הרבה יותר מבין. כן. אבל גם, אני חושבת שאמרתי לדניאל, אני חושבת שאני אבין שאני אימא, קודם כל כשהוא יקרא לי אימא, וכשאתה תתחיל לדבר איתו קצת, והוא יתחיל לענות, ואתה תייצר איזשהו דיאלוג ושיח, כי עכשיו כאילו הוא נתון לחסדיי לגמרי. בייביסטר ארוך כזה. ממש. אבל זה קטע, כאילו להרגיש אימא זה משהו שהוא נראה לי הרבה יותר גדול מחודשיים. ברור. אבל זה, תשמעי, כאילו זה מצד אחד, ומצד שני אני בטוחה שיש רגעים גם בהיריון שאת מרגישה את זה, כאילו. נכון, בשקיפות, זה היה קטע, בשקיפות שזה שבוע מוקדם, זה שבוע 12, זה חודשיים. כן. אז הלכנו לבדיקה, ואז הוא ממש זז שם, הוא כאילו קפץ כזה. ואז הרופא אומר, כיף לו אצל אמא שלו. ואני כזה, וואו, מה זה אמא שלו? עכשיו, אני סרטתי את כל הבדיקות שלי, ואז כזה הייתי צופה בהם. וכשהוא אמר את זה שם שוב פעם, ואתה שוב פעם שומע את זה, ושומע שוב פעם ושוב פעם, אתה כאילו, וואו, אני כבר אימא. גם בהיריון אתה כבר אימא, יש איזשהו חיבור שמתחיל ממש מהרגע הראשון, כן. שכאילו זה ממש, מהרגע שהם גרגיר קטן, כאילו תחשבי שיש פור על הבעל של 9 חודשים, שאתה כאילו אימא הורה לפני שהוא נהיה הורה. כן. אז... וזה כמו שאמרת, זה המגע שלך, זה כאילו, בסוף זה... יש את החיבור הזה שלא יעזור מה... וזה כאילו זה גם, אני בטוחה שזה קשור לזה שאני איתו רוב היום, אבל גם יש איזשהו, מין איזושהי מעטפת כזאת, שברגע שאת שמה עליו את הידיים, וכאילו אני באמת אומרת, תרגישי כאילו את עוטפת אותו. את עכשיו ממש עוטפת כן. אותו. הוא כאילו, בדיוק חשבתי על זה, דיברת, ואני כזה רואה איך הוא מתארסל עלייך, נכון, כאילו... נכון. וגם אם בעלי יחזיק אותו, זה לא, הוא כאילו מרגיש, הוא יודע מה, כזה חום, נכון. זה מטורף.
אתה כאילו ממש מסתנכרן. כן. אתם מסתנכרנים כבר 9 חודשים, תשמעי. ממש. וזה באמת פיזי, אז נכון. זה הגיוני שגם כשהוא בחוץ. נכון. את הסביבה הכי מוכרת שלו. זה הגיוני. נכון, איך אתם מסתדרים בכללים מאז הלידה? אז זהו, אז אני אומרת... כמה זה שינה את המערכת הזוגית בבית? בהתחלה היה לי כן קשה, כי אני אומרת, כאילו, אני אומרת, וואי, דניאל, אנחנו כמעט ולא ביחד, אני אומרת לי, כי אנחנו כל היום ביחד. זה כי אנחנו לא ביחד, כאילו, אנחנו עם עוד מישהו. עכשיו, הכל עליו, כל השיחות הם עליו, הכל עליו. ואז, ביום הולדת שלי יצאנו לבד פעם ראשונה, זה היה לפני חודשיים אחרי שהוא נולד. עכשיו? כן. היה לי ממש חודש יום הולדת. מזל טוב. כן, תודה. ואז אמרתי, יו, זה כיף שיש לנו מה לדבר, שזה חוץ מרועי. כי תמיד עולה החשש הזה שפתאום כאילו, יעלמו הנושא שיחה, פתאום אתה כבר לא יודע על מה מדבר, כי גם אני, כל היום שלי הוא רועי. כל היום שלי הוא סביבו, מה הוא עושה, מה הוא אכל, מה הוא שתה. עכשיו, זה קצת לוקח ממך את עצמך. כשהייתי הולכת לעבודה, אז פתאום יש חיים ויש מקרים, והייתי מדברת איתו על בנות מהעבודה שלי, ועל מקרים, ועל אם היה לי קשה או לא היה לי קשה, ודברים כאלה. וכאילו, הייתי אומרת, טוב, תספר לי משהו, מה היה לך? תספר לי. עד שזה מתאזן, כאילו, בשלב מסוים אתה כאילו כן מוצא לעצמך שיחות שהן גם לא רק עליו, זה ממש חשוב. לי זה היה ממש חשוב. גם אמרתי לו איזה כמה פעמים, כאילו אני מרגישה שהדינמיקה השתנתה, הוא אומר לי, ויקי, באמת הדינמיקה השתנתה, אין מה לעשות. יש פה עוד בן אדם בבית. יש פה עוד מישהו שכאילו כרגע הוא יותר גדול משנינו. אבל שוב, בגלל שהוא הכניס אותנו בצורה כזאת רגועה להורות, גם כאילו שחר תעיד, אפשר לראות, הוא פשוט טפו. ממש. אמרתי, אני לא אגיד את זה בהתחלה כדי לא לפתוח פה, אבל אני רואה שהוא... הציג את עצמו לבד. אבל זה פשוט, זה הרבה הוא. זה הרבה הוא, כן. ממש... את עכשיו, את כן נגיד יוצאת, יש הרבה אחרי לידה שהם כזה בכל מיני קבוצות ומפגשים. כן, ברור. גם אני חייבת להגיד, רוב הדברים את עושה בתור אימא לבד. בסדנאות האלה, רוב הדברים את יודעת מה לעשות, כי זה משהו שהוא אינסטינקט אימהי. אבל בסוף זה כיף, אתה יוצא, אתה נהנה, אתה כן לומד, כאילו זה לא שאני אומרת, אני יודעת הכל, אני לא. אבל נגיד, אני בסדנת עיסוי, אז זה דברים שאתה מחזיק אותו בצורה הזאת לבד, אתה מקפצ'ץ' אותו, כאילו, אתה נוגע בו, מלטף אותו, כאילו, אתה יודע, זה משהו שהוא מטורף, כאילו, לפני הרעיון אותי, איך אני אדע לעשות את זה, ואיך אני אדע מה עושים, ואיך אני יודעים, ממש. אבל צריך להבין שהחיים משתנים לגמרי. ברור. לגמרי. כן. כאילו זה משהו שצריך לקבל את זה בהבנה שזה הולך להשתנות וזה לא יהיה כמו פעם, אבל לטובה. כן, בסדר, זה לפה ולפה. נכון. אני תמיד אומרת, כאילו, כשמגיעים אליי לניובורן, אני אומרת להם, אתם קולטים שנכנסתם 2, או אם זה לבד, אז כאילו נכנסת לבד ויצאתם 2, או יצאתם 3, זה כאילו, זה באמת שינוי לחשוב שנכנסת כזה, נכנסתם 2 אנשים ויצאתם 3. נכון. וזהו, for life. לתמיד. זה לא כאילו קניות בסופר. לתמיד. זהו, זה החיים מעכשיו. אני כאילו משמע את זה תמיד, שהייתה לי כלבה, אז אני בסדר, היא יכולה לחכות עוד חצי שעה לפני שאני יוצא אותה. פה לא, אין דבר כזה לחכות עוד חצי שעה, הוא עושה קקי, את מחליפה לו עכשיו, את לא מחכה עוד חצי שעה. זהו, מעכשיו את על הזמנים שלו. על הזמנים שלו לגמרי. אבל גם צריך, אני כן בגישה של בסוף, צריך להתנהל, כאילו, זה צריך להתנהל לשני הצדדים. גם בהתאם אליו, וגם כאילו, אתם צריכים עדיין, בדיוק. זה מאוד חשוב, כאילו, אני בימים שלא הייתי יוצאת מהבית, היה לי לא טוב, אני חייבת לצאת מהבית, חייבת להתאוורר, גם אם זה שנייה לצאת, לשתות קפה לבד, לחזור, כאילו, רק כדי לנשום אוויר, ואני גם רואה שזה עושה לא טוב, אז כאילו, בכלל זה עוד יותר דרייב. בטוח, לא, זה מאוד מאוד קשה מאוד, כאילו, ברגע שגם הבעל לרוב חוזר לעבודה, אז הוא לקח חופשה יותר ארוכה, לא משנה, הוא לא ידע 3 חודשים, ולא חצי שנה, ואת לבד בבית בין 4 קירות, עם תינוק שיכול לישון כמה שעות, הוא יכול לבכות, וכאילו, זה מחרפן. כן, חייב בשביל לנהל גם שיח רגיל, כי בסוף אתה מתנהל איתו בגוגו בובו לולו, ואתה חייב שנייה לדבר עם אנשים בצורה נורמלית. במילים. כן.
אז לי זה היה ממש, ממש חשוב, גם אם זה סתם, גם אם זה ללכת שנייה סיבוב להתאוורר, גם אם זה סופר פארם חבר הכי טוב. אין כמו סופר פארם. אין טוב מסופר פארם. אין, תמיד אני אכנס שעה אחרי, אני אמצא משהו חדש שלא ראיתי. זה חייב את זה בשביל עצמך, כי אנחנו גם רואים הרבה שינויים. כן. הורמונלית, ובהתחלה, אני לא אשכח בבית חולים, אז לא יצאנו, היינו בבית חולים שבוע איתו. אז לא יצאנו מהבית חולים, לא יצאנו... רק יכולה לדמיין גם כאילו את אחרי לידה. דניאל יצא, ואני כאילו נשארתי בחדר, או במסדרון, או whatever, והתחלתי להרגיש שזה נופל עליי, ואני אומרת, אימא'לה, כאילו, מה אני עושה? עד שיצאתי החוצה לשמש, אמרתי, וואו, רוח, וואו, שמש, אנשים, זה ממש עזר, אז חייב לצאת. כן, לא, זה נשמע לי מטורף, גם כאילו באמת לא לחוות את ההתרגשות של אחרי כמו שצריך, זה ממש משנה את הכל. נכון. כן, ב-48 שעות האלה זה... קודם כל היה לי קשה אחרי הקיסרי, כן? ברור, זה קודם כל. אז איפשהו שמחתי שהוא נמצא בידיים שיכולות לטפל בו. כי אם הייתי צריכה לטפל בו אחרי הקיסרי, אני לא הייתי מצליחה, וזה היה עוד יותר גומר אותי, שאני לא מצליחה להרים את עצמי, אז אני צריכה להרים אותו. אז זה באמת הכל יצא בסוף, אחרי שכאילו הכל יצא במרכאות משליטה, הכל יצא לטובה, ממש. איזה יופי. כן. מתוקי כזה יום. לא רואים עכשיו, אבל אני רק אגיד שהוא, כאילו, אמרתי לך את זה כבר 15 פעם בערך, שהוא יצא בדיוק 50-50 כאילו משניכם, שזה מטורף, לא רואים את זה בדרך כלל. אני כן מצליחה הרבה פעמים שמגיעים אליי תינוקות להגיד כזה, הוא ממש דומה לאמא, הוא ממש דומה לאבא, אבל זה... ממש, נכון. שילוב כאילו לא הגיוני החצי הזה, כאילו באמת... יש לו ממש את המבנה של דניאל, אבל כאילו... נכון. הוא מאוד דומה לך גם, נכון, הדיטיילס תימני, והווייב הכללי זה דניאל. אמרת שמה? שהדיטיילס תימני אמרת? לא, הדיטיילס זה אני. שמעתי תימני. לא, זהו, אז הדיטיילס, הפרטים הקטנים הם ממש אני. ממש. אבל המבנה זה דניאל. והווייב הכללי זה ממש דניאל. איזה קש שזה יצא ככה? כן. זה מלחמות עולם, שתדעי. אז זהו, אז הוא חסך לנו את זה. הוא ידע שיכול להיות שיהיה פה מלחמה, והוא חסך את זה. כן, הוא עושה לכם באמת חיים קלים. חיים שלי. טפו, שישאר לכם ככה. נכון. באמת שישאר ככה, זה הכי כיף. נכון. טיפ, לא לדבר על לילות. אם הלילה מעולה, לילה אחרי זה הוא כבר לא מעולה, אז... את לא להגיד תודה רבה. כן. אז להגיד, כן, הכל בסדר, כן. יש לילה כזה ויש לילה כזה. לא להשוויץ. לא. נרשם, חייב. חייב. לשמור לעצמכם. גם אני בהתחלה אמרתי, לא, מה קשור? כזה, הוא רגוע. לא, פתאום אתה מספר משהו, יום אחרי זה משהו אחר. אז להגיד, כן, יש לילות כאלה ויש לילות כאלה, וזה באמת נכון, זה גם לא משקרת. חמודי כזה. אני אחזור איתך רגע אחורה להיריון. דיברנו מקודם על הצילומים, ושכחתי לשאול אותך אם זה משהו שידעת כזה מתחילת ההיריון, שזו חוויה שאת רוצה לעשות, אם זה משהו שלא חשבת עליו, כאילו איך הגעת בכלל לדבר הזה? אני לא חושבת שלפני ההיריון חשבתי שאני אעשה את זה, כאילו לא חשבתי על זה, אבל היה לי ברור שאני אעשה את זה, כי גם ככל שההיריון עבר אני ראיתי שאני פחות מצטלמת. רציתי לעשות איזשהו מעקב כזה של חודשים, אבל היינו בין דירות, ואף פעם לא היה אותו רקע קבוע. אז אמרתי, טוב, אם אני רואה אני פחות מצטלמת גם בהיריון, כי אין איזושהי, במרכאות סביבה יפה או משהו לעשות את התמונה הזאת, או באמת פשוט יצא פחות להצטלם, אני לא יודעת למה. אז עוד יותר התגברה בי התחושה שאני אעשה צילומי הריון. אז זה היה לי ברור, וגם דניאל זרם על זה ישר, כאילו, כמו שדיברנו על זה, כן. אבל זה היה לי ברור שאני אעשה. לגבי התחושה, איך אני ארגיש, אני לא ידעתי. לא ידעתי עד שהגעתי, וכאילו, ויצא טוב, אז אני יודעת שאני בצילומי הריון הבאים, אני אעשה את זה גם, זה יהיה מגניב, כי זה יהיה גם ממורי. אבל כן, כאילו במהלך ההיריון התגבשה הידיעה שאני אעשה את הצילומים האלה. איזה כיף. כן,
ואת זוכרת אם נגיד שראית אותם אחרי, אם זה היה משהו שישר, כאילו איך שראית אותם התלהבת, אם זה היה משהו שכן לקח לך זמן, כאילו... אז אני לא ידעתי איך זה יצא, שחר אמרה לי, ויקי תשבי על הרצפה, תשמחי עליי. עכשיו אני אומרת, איזה תשבי על הרצפה שחר, אני כאילו נראית כמו לוויתן שברח מהים, כאילו מה את מדברת. ויצאו תמונות מהממות על הרצפה, והיא גם אמרה לי, את צריכה להתרעיד, כאילו אני יודעת בדיוק מה לעשות, וזה נכון, צריך לסמוך כאילו, לסמוך על האיש מקצוע. כן. תסמכו על שחר, היא יודעת. אבל היה לי כן. ויז'ן, היה לי ממש... נכון, היא ידעה, ואני לא שמחתי עליה, והנה, בבקשה, זה יצא מהמם. בסדר, גם לא שמחת זרמת, שזה גם חשוב. נכון, הייתי בטוחה שתמונות האלה יגנזו, כי היו המון תמונות בסדר, אז בישיבה לא יהיה טוב. אבל הן תמונות מהממות, הן גם כאילו... אני חושבת שהעליתי אחת מהן, לא העליתי, אני חושבת שלא העליתי את התמונות הרעיון בכלל. סתם. כן. אני העליתי, נכון, אני השבצתי לכם. נכון, אבל לא, זה קטע, כאילו לא העליתי את צילומי הרעיון. כי זה היה, זה כאילו, זה גם יש לזה קשר למלחמה, כי כאילו אתה מרגיש כזה, לא... כן, הרבה אמרו לי את זה. כן, כאילו לא, תשאיר את זה לעצמך. אבל דווקא, כן, כאילו היו לי כמה שאמרו לי, זה שכל כך רוצות לפרסם וזה, ולא, כאילו מרגיש להם לא בנוח, וחלק אמרו כזה, זה דווקא מרגיש לי איזה משהו שכזה, דווקא נחמד לפרסם, דווקא עכשיו, בתקופה המעצבנת הזאת, שכאילו, נכון. שיש איזה משהו יותר נחמד. אז זהו, אז אצלנו זה פשוט היה כאילו, כן, בתקופה, כאילו, עכשיו אולי הייתי מפרסמת בתקופה הזאת, אבל זה היה לפני זה. כן, שזה עוד היה טרי, אז זה כאילו קצת... זה היה ממש חודשיים אחרי תחילת המלחמה. נכון, אז אתה כאילו כזה... אולי לא, ודניאל אומר לי לא, ויקי אולי כאילו, אולי עין קצת וכאלה. כן, זה גם עניין של... אז אמרתי, טוב בסדר, אני אזרום איתו, ולא פרסמנו, אבל את רועי פרסמנו, שזה קטע. בסדר. כן, כי יש משהו בהיריון שהוא מאוד רגיש. ברור. כאילו, אז אתה לא רוצה שיקרה משהו, ופה כאילו כשזה אצלך, אז כבר כאילו, אתה אומר, טוב בסדר, אפשר. נעשה, אני אביא לך לפה. יאללה. אני אביא את זה עד אלייך, תבחרי כל פעם כזה שאלה, ויש פה, תבחרי כזה סך הכל 5 שאלות. איך אני אוהבת כאלה. והרבבתי לך את זה גם. מה הרגע שאת הכי מחכה להגיע אליו כאמא? זו שאלה. שהוא יבוא להתייעץ איתי. שיבוא להתייעץ איתי על משהו. כאילו, אמא זה היה לי ככה וככה, לא שזה יכול להיות שבגיל מאוד מאוד, כאילו זה לא כזה משהו של עכשיו. בסדר. אבל כן, שיבוא להתייעץ איתי. נשמע לי רגע טוב לך כל כן. שתמשיכו להיות מחוברים. וכמובן מחוברים. שיגיד לי שהוא אוהב אותי והכל, אבל על להתייעץ איתי זה משהו כאילו זה כזה, זה ההכרה של לאמא יש את התשובה. כן. וגם שעשית משהו טוב. אמא יכולה לעזור לי, כן. כן. זה משהו, כן, כיפי ממש. אני מקווה שזה יקרה בגיל הנכון. נכון. שזה יהיה, אני בטוחה שתתני לו את העצה הכי טובה שיש. אני מקווה. איך הלידה השפיעה על הזוגיות שלך? אז אני אגיד כאילו גם הלידה וגם כל ההיריון, דניאל היה כאילו, אם בזוגיות הוא היה פה, בכל מהלך ההיריון הוא כאילו בשחקים, באמת. זה כיף. הוא היה מתחשב ועוטף ותומך, וזה היה כאילו, אני אמרתי לו, אני התאהבתי בך מחדש בהיריון הזה, ממש ככה. ובלידה פי כמה וכמה, עם כל מה שסיפרתי עכשיו, אז הוא דילג בין שנינו. וזה היה, כן, הוא היה על 40 דקות שינה ביום הראשון. זה היה ממש קשה, אבל... איך זה לראות אותו עכשיו כאבא? מדהים. כן. הוא אבא מדהים, כן. זה יופי. הוא אוהב ומחבק אני בטוחה. ראיתי אותו איתך, אז אני בטוחה ש... אז ככה רק קטן יותר. איזה כיף, איזה יופי. כן. איך אני אוהבת שאלות כאלה? איזה כיף. משהו שלמדת ותעשי אחרת בלידה הבאה. מה זה? מעניין אם לכולם זה מרגיש כאילו השאלות האלה עליהן או לא. כן, קצת. אז אני גם מזרום כאילו על מה שיהיה, אבל יכול להיות שאני באמת יותר אחכה לזמן הנכון של הבייבי, למרות שחיכינו באמת ב-41 זה כבר כאילו לפה ולשם. ואני גם יודעת שזה קורה הרבה בהיריון ראשון, וכאילו את יודעת, לא בטוח שזה... נכון. יכול להיות שאני ארצה לידה טבעית, כאילו עם אפידורל,
אבל כאילו טבעי לידה כזה לא בניתוח קיסרי, למרות שאני חייבת להגיד קיסרי זה פשוט הרבה יותר קל, אבל כן, יכול להיות שאני ארצה לחוות את זה, כי בסוף לפעמים אתה אומר שלידה קיסרית בתחושה שלך, אבל לא ילדתי, כאילו ניתחו אותי, זה לא לידה, אבל זה לידה, כן. צריך להבין שזה לידה ואת ילדת, אז גם אם בדרך אחרת, אבל את ילדת, את סחבת את הילד 9 חודשים, את ילדת אותו, ממש. ממש מתוקי. שתפי על רגע של קושי מהחוויה שלך כאימא. שאתה לא הבן אדם הכי חשוב לך יותר. אתה צריך להבין שכרגע החיים שלך הם לטובת מישהו אחר. וזה משהו שבהתחלה מאוד קשה. אתה לא יכול לעשות את הדברים בזמן שלך מתי שאתה רוצה. אתה לא ישן עד איזה שעה שאתה רוצה. את זוכרת רגע שכזה ממש הרגשת את זה? בלילות לא הראשונים, כשחזרנו הביתה, אז יש איזושהי עייפות כל כך גדולה, גם אחרי הלידה, וגם כאילו, בגלל שהיה לי שפעת, אז גם ההחלמה הייתה קשה. מהשפעת, יותר מהלידה אפילו. אז אתה גמור, וכאילו בא לך להמשיך לישון, אתה לא יכול. אז זה, אבל בסוף זה מסתדר, כאילו בסוף איכשהו, כאילו, הגוף מתכנת מחדש לשעות שינה, ובסוף את מבינה שכאילו, אתה מוצא את עצמך בתוך הדבר הזה. כן. אתה ממש מוצא כאילו איך להקדיש לעצמך זמן, גם אם הוא שנייה נרדם, אז ללכת לשים קרם פנים, או להתאפר, או דברים כאלה, או להתלבש כאילו אני כן אומרת, לא צריך להתלבש בסחבות, כי בסוף זו תחושה כאילו, ככל שאתה תשים את הבגדים האלה עם הפליטות והכל, ככה גם אתה תרגיש. אם אתה שם בגד שהוא טיפה יותר, כאילו, עכשיו לא, זה מכופתרת בבית. להחליף מפיג'מה. כן, לצאת מהפיג'מה הזאת, בדיוק. כי אנחנו באמת, בסוף רוב היום אנחנו בבית. נכון. אז כן להרגיש את כאילו שיצאת מהשלב של המיטה, לשלב של הבית, של לטפל בעצמך גם, כאילו, להתלבש בכיף, זה באמת נותן תחושה, כאילו כמה שזה נשמע מעטפת ושטחי כזה, זה ממש, זה נותן תחושה אחרת לגמרי. אני התחלתי לעשות את זה, כאילו, תשמעי, אני רוב היום בבית, בעבודה שלי, וגם, לא יודעת מה, גם אם יש לי צילומים בצהריים, תחשבי שעד 5, מהרגע שאני קמה, כאילו אני עם עצמי בבית שלי, יכולה להישאר עם הפיג'מה שלי, והייתי חיה ככה, ואז יום אחד פשוט אמרתי, יאללה, די, תשחררי את זה, כשאת קמה בבוקר, כאילו, כמו שהיית יוצאת לעבודה, כמו שהיית יוצאת ללימודים, תעשי את הסוויץ' הזה, וזה, תשמעי, זה משנה משהו בראש, ואני עושה את אותם הדברים, ואני יכולה גם, לא יודעת מה, לתפוס פה איזה שנץ, אבל יש תחושה אחרת, את מרגישה כאילו שקמת בבוקר. נכון. זה ממש משנה את היום, אתה ממש מרגיש את המצב רוח משתנה, את התחושה משתנה, פתאום אתה יותר פרודוקטיבי. זה פלאים. ממש. ממש פלאים. ממש ככה. איזה יופי, וואי, אני שמחה לשמוע שאת כאילו חודשיים אחרי לידה ואת כזה חיה את זה כבר, זה... כן. בקלות אפשר ליפול למקומות הרבה יותר קשים ועצובים וכזה סטטיים. נכון. זה ממש חשוב. נכון, גם המעטפת היא כאילו, היא מאוד חשובה. כן. וגם להיות במודעות, גם כאילו, כן חשוב לי לגעת קצת כאילו בכזה דכדוך של אחרי לידה, אני לא יודעת דיכאון, אני לא יכולה לגעת בזה, כי אני מרגיש טיפה יותר דמות מקצועית צריכה לגעת בזה, אבל גם בדכדוך, צריך כאילו שנייה לקבל את זה, להבין שזה בסדר, ולהבין מה עושה לך טוב. כן. וגם להבין, כאילו, ואם זה קורה, לדעת לפנות לאיש מקצוע, לערב את הבעל, כדי שאולי אפילו ייקח שנייה את השליטה, שיהיה טיפה יותר עם הילד, כדי שתרגיש שאת יכולה שנייה לחזור לעצמך, ולהיות כאילו לבד. אנחנו איתם כל היום, ואין לך את הלבד הזה. אז אם זה מה שצריך, אז תעשי את זה. ואם שנייה לצאת לקניון להתעברר, אז תעשי את זה. וגם כאילו, אני חושבת שאפילו כזה להיות רגע כנה עם עצמך, ולדעת שאוקיי, זה מה שאני מרגישה עכשיו, אני חייבת
לתת לזה מקום. נכון. ולא להגיד אין מה לעשות, אני אימא עכשיו, יש לי תינוק בידיים, כאילו, זה עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש, ואם את לא תדאגי לעצמך, אז עוד חודשיים, עוד חצי שנה, עוד שנה, את לא תוכלי לדאוג לו, כאילו, כמו שמגיע לו. אמא שלי תמיד אומרת, ויקי לא סתם בטיסה, קודם כל, האמא חוגרת ראשונה, ואז היא חוגרת את הילד. כי בסוף כשהאמא בסדר, והאמא מרגישה טוב, והאמא ב100% שלה, גם ב90, אז יש לך את הכוחות האלה לתת את זה לילד. ברגע אין לך את הכוחות האלה, אז כאילו את צריכה לדאוג לעצמך בשביל לדאוג לו. כן, אומרים את זה על המסכות חמצן גם בטיסה, שכאילו את לא תשימי לילד לפני לך, כי אם את לא תספיקי לשים לו וכבר יגמר לך האוויר, אז את לא תוכלי לדאוג לו. אבל אם תדאגי לעצמך, תוכלי לדאוג לו בוודאות. נכון, אז זה בדיוק זה. כן, ממש ככה. זה בדיוק זה. יפה, אני באמת כאילו שמחה לשמוע את זה, וגם רואים את זה עלייך, תשמעי, רואים שאת בטוב בסך הכל. כן. זה ממש משמעותי. איזה כיף. תודה ואני בוחרת רבה, לך את השאלה האחרונה. יאללה. אני אערבב את זה. האם יש לך חרטה על משהו שעשית או לא עשית במהלך ההיריון? כן. אני חושבת שבדיעבד הייתי שומרת טיפה יותר על התזונה, כי אני, אפילו לא מהפן שלי, לא מהפן של המשקל, כי הוא נולד עם מה שקרה, זה כנראה שאכלתי יותר מדי, ואז בבטן הוא קיבל את כל הכמויות סוכר של, כאילו, ממני, וכשהוא יצא, אז הוא לא הצליח לפתח את הכמויות האלה לבד. אז בגלל זה הוא היה בשבוע בפגיע בשביל לאזן את הכמויות האלה, כדי שהגוף שלו ילמד לייצר את הכמויות סוכר האלה לבד. וזה נבע כאילו מחוסר תזונה, עם תזונה לקויה של המון סוכר והמון, תמיד אכלתי, כאילו, תמיד היה סלט ותמיד היה ירקות וכאלה, אבל כאילו אתה כזה, אני אוכל בשביל שניים, אני אוכל מה שאני רוצה, אני בהיריון מותר לי. עכשיו, אם הוא לא היה יוצא עם איזושהי בעיה בסוכר, זה אפילו לא עובר לי בראש. כאילו, כן, תאכלי מה שאת רוצה בהיריון, כאילו ממש לא. אבל נטו בגלל שזה כאילו כן פגע בו, אז זה מה שאני מתחרטת עליו, שכאילו לא שמרתי את זה בשבילו. אז כן. קודם כל מזל שהוא אחרי זה, שהוא בטוב, זה ממש חשוב. כן. ובסדר, תקחי את זה. נכון, ברור, זה למידה לגמרי. כן, זה למידה לגמרי. אבל בהתחלה כן אתה אומר, כאילו, איך לא שמרתי, מה, כאילו, מה את... אבל גם מזה לומדים, ובאמת ברגע שהוא בסדר, את כאילו... שכחת את זה. כן, עד הפעם הבאה. עד ההיריון הבא. מעניין, זה כיף. אז לפני סיום, אם יש לך איזה משהו שלא דיברנו עליו והיית רוצה לשתף, או אם יש איזה, אם את חושבת על, לא יודעת מה, מישהי שהולכת להיות אימא ואיזה עצה או משהו שהיית רוצה להגיד לה, שאת היית שמחה לשמוע לפני איזה הזמן. כמו שאני כאילו לא אמרתי לעצמי איך אני אדע מה אני לא יודעת וכאלה, מה אני אעשה ואיך אני אדע מתי להאכיל אותו ואיך אני אדע למה הוא בוכה, בסוף יודעים זה משהו, כי יש לי חברה בהיריון גם, ואומרת איך אני אדע, אז אמרתי לה לורן, יודעים, כאילו אין איך להסביר את זה, יש משהו באמא שהיא יודעת למה הילד שלה בוכה, כאילו זה איזושהי הרגשה, את ממש באמת כמו שדיברנו, יש איזשהו סינכרון מסוים שאתה לא יודע שהוא קיים, עד שהיצור הקטן הזה לא יוצא, ואז אתה מבין שכאילו יש ידיעה טבעית כזאת, תשמחי על עצמך, זה השורה התחתונה, תשמחי על עצמך שאת תדעי מה לעשות. מאמן. איזה כיף, אז תודה רבה לך. תודה לך. היה לי ממש כיף ומעניין גם לשמוע את כל הדברים שסיפרת. כן, זה האמת שזה ממש מעניין, תחשבי שאת הולכת לשמוע כל כך הרבה סיפורים. אני מתה על זה ממש. אז אני בטוחה שמי שהגיעה עד לכאן מאוד נהנתה ולמדה גם הרבה דברים מעניינים. הוא מראה סימני התעוררות, שממש סיימנו. חמודי. אז באמת תודה רבה ששיתפת וחלקת. בשמחה. ואני בטוחה שכל מי ששמע והיא לפני לידה, זה בטוח כזה יעזור לה, וקצת אולי אפילו ישנה כל מיני תפיסות שהיא באה איתן. אז תודה, זה בכיף שהייתם פה. תודה לך. בשמחה. זהו, אז אנחנו ניפרד להיום, נתראה בפעם הבאה. זהו, אנחנו ניתן לו לאט לאט. להתעורר קצת. אז נעבור לחלק האומנותי ונצלם אתכם קצת. יאללה, איזה כיף.